במקביל ליותר מ-700 חולים במצב קשה שמאושפזים בבתי החולים, ישנם מאות חולי קורונה שמקבלים חמצן בבית שלהם. יאיר שרקי, אתה ממשיך לעקוב אחרי העניין הזה, כשבארגוני החסד uh, מדווחים על מצוקה ומחסור. נכון, נגמר להם החמצן כפשוטו. ארגון יד שרה, הארגון הגדול בישראל שמשאיל ציוד רפואי, מדווח לנו שיש עכשיו בחוץ יותר מ-3,300 משל... מחוללי חמצן שמושאלים לציבור. 1,200 מתוכם נלקחו בחודש האחרון, ובשבוע האחרון הקצב כבר עומד על 50 השאלות ליום. אם זה יימשך ככה בקצב הנוכחי, המשמעות היא, כך אומרים ביד שרה, שהחל מהשבוע הבא אין להם יותר מחוללי חמצן לתת לציבור שירצה להשאיל אותם. נזכיר, בכתבה ששידרנו כאן, רק לפני שבועיים הם אמרו, יש לנו מלאי, בואו תיקחו, המלאי הזה הלך בשבועיים הללו. וכעת הם גם קוראים לציבור. מי שיש לו מחולל חמצן בבית, שאינו בשימוש, לקח אותו ליתר ביטחון, או השתמש וכבר לא צריך, להחזיר כדי שיהיה לתת לאחרים. והדבר השני, הם מנסים כרגע לייבא מחוץ לארץ מכשירים, זו שאלה של מימון, אני מבין שיש להם שיהיה. גם שיחות עם משרד הבריאות, גם עם עוד מחוללי חמצן. והנתון הזה נותן לנו אינדיקציה טובה, משלימה, לתמונת המצב בבתי החולים. אותם חולים שהיום באים, לוקחים מחולל חמצן מארגוני חסד ולא מגיעים לבתי חולים, כשבארגוני החסד ייגמרו המחוללים, יגיעו גם הם לקבל סיוע נשימתי בבתי חולים, ואז אולי אותה בלימה...